לכולם וברוכים הבאים לקצר ולעניין. היום התאריך, 4 במרץ 2024. אני אילי. ואני יוגב. ואנו עושים עבודה ממירת בגרות בתנ"ך חלק ג' שמדבר על הסיפור של תמר בעזרת פודקאסט. בפודקאסט שלנו, אנו נדון על שאלה שמעניינת מספר רב של אנשים. האם הייתם עושים דברים שאתם לא אוהבים בשביל להשיג את המטרות בחיים? עכשיו אנחנו נספר את הסיפור של תמר. תמר היא בת יהודה, חלק משבטי ישראל. היא נשואה לבנו הבכור של יהודה, ער מת אחרי שחטא לאדוני ולא השאיר לתמר ילדים. אונן, אח של ער, היה צריך להביא ילדים לתמר בגלל חוק הייבום. אונן שפך את זרעו בחוץ וככה אדוני העמיד גם אותו. במקום לממש את חוק הייבום, יהודה שולח את תמר לבית אביה ואומר לה לחכות לבנו השלישי, שילה, שיגדל וינסה לה. תמר מחליטה לקחת את מצבה לידיים. היא יודעת שאשתו של יהודה נפטרה ויודעת שיהודה זקוק לחום ואהבה. תמר יודעת בדיוק את המסלול של יהודה ויודעת בדיוק איך לחכות לה. היא מתחפשת לזונה ושוכבת עם יהודה. אחרי מספר שבועות התגלה שתמר בהיריון. יהודה ציווה לשרוף את תמר כי הוא חשב שהיא שכבה עם בנים אחרים, למרות שאסור לה. בסוף, התגלה שיהודה הוא זה ששכב עם תמר ובסוף השאיר אותה בחיים. במעשה זה, תמר מממשת את מטרותיה ונולד לתאומים, פרץ וזרח. יהודה מכיר בזה שתמר היא האמא של התאומים. הסיפור מספר איך תמר בעצמה התחפשה לזונה כדי להביא רעיון של חידוש לעולם. אילי, עכשיו יש לי שאלה אליך. אחת הנקודות שגרמו לנו להתעניין זה שהרבה אנשים עושים דברים שהם לא אוהבים, בשביל המטרות האישיות שלהם. מה דעתך בנושא? דעתי בנושא זה שבשביל להשיג את המטרות שלך בחיים, אתה צריך לעשות גם דברים שאתה לא אוהב. בשביל להשיג את המטרות האישיות שלך בחיים, ושזה חלק מהחיים. לעשות גם דברים שאתה לא אוהב. לדוגמה, כמו שתמר לא רצתה לשכב עם יהודה, אבל בשביל המטרה שלה, שהיא הייתה צריכה להיכנס להיריון, היא עשתה את זה. בעצם היא לא רצה לעשות את הדבר הזה, אבל היא התמודדה עם הדבר הזה באופן טוב מאוד. רק בזכות זה שעשתה את זה, היא הצליחה להשיג את המטרה שהכי רצתה בעולם, שזה ילד. הפרשנות של אביגדור שאנן זה גוזר גזר דין של הוציאה בה ותישרף. עומד בניסיון הפומבי הגדול וביכולת להודות בפני הכל כיתה. צדקה ממני, נושא את תמר כדין. הוא מקים ביחד איתה את רשותו של שבט יהודה. דעתי על השאלה שהתעניינו בה זה שהדרך היחידה להשיג את המטרות שלך בחיים זה אך ורק אם תשתמש בגופך בגלל שזו הדרך הכי טובה להשיג את מטרותיך. לדוגמה, מטרה שלי תמיד הייתה להיות שחקן כדורגל גדול. והדרך שלי לעשות את זה זה להתאמן קשה בכך שאני מפתח את הגוף שלי, אם זה ללכת לחדר כושר או אם זה להתאמן חזק עם הקבוצה שלי. ואני עושה את זה אך ורק בעזרת הגוף שלי. וככה אני בעצם משיג את המטרות שאני רוצה לעשות בחיים. הבאנו לפה אורח מיוחד, שחר קנדיל. שחר, מה פרשנותך האישית לגבי הנושא? אז ככה, לדעתי בעצם סיפור תמר הוא סיפור נורא נוגע ללב, ובעצם המקרה בו הוא לא מקרה כל כך רחוק מהמציאות. אני רואה בו במקרה הזה הרבה דברים רלוונטיים גם למציאות כיום. אני חושב שבעצם תמר בחרה בעצם לקחת דרך שהיא לא מוסרית ובעצם לפעול בדרך תרמית כדי להשיג את המטרה שלה. אני חושב שגם היום יש מקרים שקורים כאלה, ואני בעצם רואה בזה משהו שהוא מוצדק, כי בעצם אני חושב שלא היה לה הרבה אפשרויות אחרות מעבר לפעול בדרך שהיא תרמית ובעצם להשיג את המטרה שלה. ואני חושב שיהודה מעבר לכל פעל בצורה שהיא לא מוסרית ובצורה שהיא לא בסדר, כי בעצם הוא בא וכשהוא ראה שבעצם תמר התחזתה לזונה ובעצם הבין זאת אחר כך, רק אז הוא סלח לה, ובעצם הוא בן אדם שהוא לא מוסרי לאורך כל הסיפור, והוא עושה דברים שהם לא הכי בסדר לאורך כל הסיפור. ומצד שני אני יכול בעצם להגיד שתמר היא דמות שהיא קצת יותר טובה בסיפור, ושיש לה קצת יותר מוסריות, למרות שהיא בעצם בוחרת לבחור בדרך של תרמית. ואני עדיין רואה בתמר דמות שהיא מאוד מוסרית ומאוד חכמה, ובחרה בדרך שהיא אולי לא מוסרית, אבל בסופו של דבר עשתה מה שצריך כדי להשיג את המטרה שלה. תודה רבה לשחר קנדיל שהביא את דעתו ופרשנותו אישית לגבי הנושא. המסקנה מהסיפור זה שהדרך הכי טובה להשיג את המטרות האישיות שלך בחיים זה לעשות דברים גם אם אתה לא אוהב או רוצה לעשות אותם, בגלל שבמהלך החיים אתה תצטרך לעשות דברים שאתה לא אוהב. לדוגמה מהחיים האישיים שלי, שיש לי מבחנים בבית ספר שאני חייב להוציא ציון טוב בשביל שיהיה לי תעודת בגרות, ואני חייב ללמוד הרבה בזמן קצר, חומר שלא מעניין אותי בכלל ואני ממש לא רוצה ללמוד אותו, אבל אני חייב בשביל לקבל תעודת בגרות שתעזור לי בעתיד ולהשיג את המטרות שלי.
לסיכום, צריך לעשות דברים שאתה לא אוהב בשביל להשיג את המטרות בחיים. וגם בשביל להתקדם בחיים תצטרך לעשות דברים שאתה לא בהכרח אוהב, כי בחיים אתה לא אוהב הכל. אל תפחדו לעשות דברים שאתם לא אוהבים, כי בסוף זה הדבר הנכון ביותר לעשות. תודה רבה שהקשבתם לנו, אנחנו היינו קצר ולעניין. אם אתם רוצים, יש קישור בתגובות. רוצה רק להוסיף תודות נוספות, תודה רבה ליוגב שהיה איתנו פה והביע דעתו, תודה רבה לשחר קמטיל ותומך האורחים המדהימים שלנו שעזרו לנו והביאו את דעתם הכל כך חשובה, ותודה רבה לאילי העורך שלנו כי הוא ערך את העבודה בצורה ממש טובה. תודה רבה לכולם, תודה רבה לאביגדור על הפרשנות שלו, תודה רבה, נשמח אם תצפו בנו עוד, נוציא עוד פודקאסטים בעתיד בעזרת השם, ותודה רבה שהייתם פה, שבת שלום.